7:30 בבוקר השעון מצלצל תמיד כהרגלו את השינה הוא מקלקל אורז לי מזוודה שותה קפה בחיפזון ממש עוד שעתיים אל תיסע בבן גוריון מזמין מוני עושה לי עוד סיבוב בבית בודק שלא שכחתי כלום הדרכון בכיס עוד שנייה כבר בשמיים כמה שאני עכשיו מבסוט תיסע 5, 3, 2, 5 אני כבר מתרגש פתאום אליי ניגשת היי, שלום כיסא ליד חלון רוצה להתחלף בשקט מבקשת אני לא סגור אז בואי נתחלף בינתיים צוחקת מגניבה לי חיוך הטייס מכריז עוד שנייה כבר בשמיים שימו חגורות בטיחות חלפו כבר שעתיים ואנחנו באוויר מסתבר שיש בינינו משיכה מקיר לקיר מזמינה קוקטייל אדום ומספר את החלום צולל אל תוך עיניי כבר ממבט ראשון עוד כוסית שותי ביחד אוחזים ידיים אליי את מחייכת קסם בשחקים זה מטורף כך בשמיים למצוא את האחת ולטור תיסע 5, 3, 2, 5 אני כבר מתרגש פתאום אליי ניגשת היי, שלום כיסא ליד חלון רוצה להתחלב בשקט מבקשת אני לא סגור, אז בואי נתחלף בינתיים צוחקת מגניבה לי חיוך, הטייס מכריז עוד שנייה כבר בשמיים תשימו חגורות תזמין מונית, את מחייכת לשמיים אהבה כזאת בטוח לא טעות תיסע 5, 3, 2, 5 אני כבר מתרגש פתאום אליי